ברוכים הבאים לפרק השלישי. זה הפרק השלישי שבו אנחנו הולכים מהנקודה הכי דרומית של ים המלח ועד הנקודה הכי צפונית של ים המלח, ממש על קו המים. בפרקים הקודמים כבר עשינו איזה 60 קילומטר על רצפות מוזרות וכואבות, מצאנו את עצמנו על חסקה, ניווטנו בין בולענים, מצאנו מלא מעיינות חמים, היינו ביקום מקביל והגענו להטמנה השנייה שלנו בחוף של מצוקי ברגות. היה ממש מעניין, אבל גם קשוח. מסריח וכואב לי כל הגוף. אם הייתי יכול, הייתי עושה אמבטיית בן גאי. התוכנית להיום היא להגיע עד לקו החוף של אבנת, בערך 14 קילומטר. שם מחבנו עוד קופסת אוכל וג'ריקן מים, ושם נעשה לילה אחרון למסע. בדרך נצטרך לקפוץ מעל נחלים, נראה חופי מלח ייחודיים וחופי זבל מושלמים. אבל הדבר שהכי קשה להתמודד איתו זה הבוץ. כל הציוד פה משחק לא לגעת ברצפה. אם הוא נוגע ברצפה אז הוא נדבק עליו הבוץ הזה כמו שיש על הג'ריקן פה. זה מקום ממש גרוע לישון בו. בכללי גרוע לישון בים המלח. אין צל, יש מלח. ב-19 לחודש אנחנו מקרינים את כל הסדרה בקולנוע, אבל לא רק מקרינים. בין הפרקים נדבר על העשייה של הסדרה, נדבר על התפיסה של ים המלח כאזור אסון. אסון למי? אולי זו הזדמנות לדברים אחרים? תבואו מוכנים עם שאלות מאתגרות. גם נדב לנסקי יהיה שם, הפרופסור הממולח מהסרטונים. יהיה ממש מעניין. תכלס, שווה להגיע גם אם ראיתם את כל הפרקים, אבל אני ממליץ למי שמתכנן להגיע, להפסיק לראות עכשיו ולבוא לראות הכל בקולנוע. תודה רבה למנויים בפטריון, איזה כיף שכל כך הרבה חדשים הגיעו. למנויים יש אחלה הנחות על כל הדברים שלנו, כולל ההקרנה, כולל הטיולים בחול. ובאמת לגבי הטרקים, אם אתם מעוניינים ואתם לא רוצים שיגמרו לכם המקומות, המקום הכי טוב להתעדכן ראשונים זה בקבוצת וואטסאפ השקטה. יש לינק בתיאור. ודבר אחרון, לפני שנמשיך בפרק, רציתי לעצור שנייה ולהגיד לכם תודה באמת על כל התגובות שלכם. הן מרגשות, תמשיכו. תעשו גם לייקים, שיעזרו לנו באלגוריתם. תודה רבה, חוזרים לבוץ. וואי, זה הקרוב. עשיתי טיק טוק לפני איזה חודשיים על זה שראיתי פה מים ורודים. מים ורודים? זה היה ממש פה. נלך לראות. זה היה פה, לא? כבר לא ורוד. זה גם היה שלולית קטנה. זה היה יותר קטן, וזה היה ורוד. אנחנו יוצאים עכשיו. טוב, לא תכננתי מה אני רוצה להגיד. מעכשיו עד סוף המסלול הולך להיות לנו בערך ככה. זה בוץ מלא מעברי נחלים, וגם יותר חיים נראה לי. יש פה... פעם ראינו פה חזיר בר. מה אתם אומרים, יהיה קשה לחצות את זה? לפי מה שראינו בצילומי לוויין, אמורים להיות לנו היום 5 מעברי נחלים כאלה. מה שקרה פה זה שהמים המתוקים שמגיעים מכל מיני מעיינות, המיסו את הקרקע המלוכה ויצרו בולענים שבסוף הפכו לבריכות גדולות. המים האלה ממש לא מתוקים, אבל הם מספיק מדוללים כדי לאפשר לצמחייה לגדול פה, וזה מביא לפה עוד חיים. איפה שים המוות נסוג, היום יש יותר ויותר חיים. עידן, איך עוברים פה? או בקפיצה מטומטמת או עם נדב. נדב הגיע. לא תכננו את זה. או עם סנדלים, אני עם סנדלים, אני יכול לחצות פשוט. מה, ככה? כן. ככה? אני לא יודע מה העומק של הדבר. זה נראה עמוק. זה נראה שזה יחרבש לך את היום. או ש... זה אפשר לקפוץ, פשוט אם אתה מחליק אחורה זה ברוך גדול. אתה לא יודע, זה נראה חלק. ואתה עם תיק. אני עם תיק. הם באים לעזור לנו נראה. לא ביקשנו. סבבה. אני לא נרטב שנייה אם אני לא חייב. נדב ראה שעברתי, לא צריך עזרה, זהו, הלך. הוא שומר עלינו. נדב הופיע פה. מי שנבקש, הוא מופיע. הוא מופיע פה לרגע. עכשיו בוא נראה איך אנחנו עוברים. אתה קופץ את זה עם התיק? אני גם מפחד לקפוץ ואז לנחות עם רגל ישרה. Don't you fall, man. Not the hero. רגע, קח גם את זה. לא, רגע. אני לא אקפוץ עם זה ביד. מחר, אין פשחה, יהיה לנו 10 כאלה. מצאתי מקדש של הג'יאוגרפס. What the fuck? שמו פה צורה... לא לגעת. לא לגעת. הם שמו שם אבן בצורת לב באמצע. אהבתי, זה יפה. זה אומנות זמנית. זה לא אומנות זמנות, הוא החביא פה כישוף. אומנות זמנות. יש שם כישוף. טוב, יש לנו פה עוד נחל לחצות. נראה רחב. החצייה קלה הפעם.
צעד גדול. איך זה שהבוץ פה תמיד כל כך דביק? מת לשאול את נדב. יש לנו מזל שמעונן היום. כן. פה בשמש. רץ פה חזיר מאוד מהר, ואחריו רץ איזה טן. למרות שטן לא לוקח חזיר. או שהפוך, זה גם חזיר הרבה יותר גדול ממנו. אולי הטן רדף אחרי... אולי הם לא קשורים. הנה, עכשיו נוסיף מישהו למרדף. עובדה שאנחנו הולכים על אותו מקום, כי נוח פה. כן. נדב עצר פה, לחקור משהו. נשאל אותו, מה מעניין פה? מה מעניין? לא יודע, מגעיל פה. מה העניינים? טוב, מה קורה? מה מסתכלים פה? תסתכל איזה יופי, זה ארובות. יש פה ארובות בתוך המים. מבחוץ אנחנו רואים רק מלא זבל. כן, זה מקטע משעמם היום. לא, מה? זה מדהים פה. כי יש מלא בוץ, הולכים בבוץ. זה גיאולוגים, תבין אותם. זה גיאולוגים. רגע, רציתי לשאול. איך נשאר פה בוץ? זה יבש פה. למה זה בוצי? זה מה שאתה שואל? כן. הכניסה של ים המלח מתקשה להתייבש בגלל ריכוז המלחים שם. זה דרך אגב גם מה שמגן עליו, להתייבש לגמרי. קשה להדות את המים. קשה להדות את המים. ואז מה שקורה זה קצת מתייבש הבוץ, ואז קצת הלחות באוויר עולה, ואז שוב פעם מגיע הלחות מהאוויר ונכנסת לתוך הבוץ חזרה, וגם עולים מים מלמטה. התמיסה של השארית של הים שהייתה שם, ומאוד קשה לייבש את זה. אם תחליף תשטוף את זה היטב, והתייבש לגמרי. אם תשטוף את זה היטב מהמלחים. יש לנו פה בלייב איך... אתם צלמו לנו. ארובת גבס. הנה, כן, יאללה. נדב, זה לא מלח? אתם מצליחים להתקרב? זה מלח, אבל גבס. במים המתוקים שמחלחלים לים המלח, יש קרבונט וסולפט. כשזה פוגש את המים העשירים בסידן של ים המלח, זה הופך לגבס וארגונית. אבנית כמו בקומקום. הריאקציה הזאת קורית בקצב כזה שבונה צורות של ארובות, ואז הארובות מצופות בכבישי מלח, כמו כל דבר שמוצא את עצמו במים האלה. קצב הבנייה של הארובות יכול להגיע למטר בשנה. מישהו יצא מפה על הקסקס. כמעט נשאר לו פה אוטו. עידן מצלם קקי. קקי זה חשוב, זה חיים. Proof of life. האזור הזה די מגעיל. אפילו לא די. אזור מגעיל, גם מזבלה וגם הבוץ הזה. הקטע הזה פה די משעמם בטונף. אנחנו קצת טועים מה הפואנטה כבר. כאילו, אם הכל הולך להיות ככה מעכשיו, אז אני די מתוסכל מההחלטה שלנו ללכת את כל הים המגעיל הזה. כאילו כן, מדי פעם יש איזה גוש מלח גדול, אבל יותר משעשע אותי לראות דברים כאלה. מה זה, יש שם קטע מעניין? צריך לטפס על מלח. זה ממש נראה כמו שלב במשחק מחשב. לא ציפינו לדבר כזה. אני חושב שזה היה המקום הכי מגניב עד כה בטוח. זה היה ממש מגניב, לא צפוי. אותם צוקים של מלח. זה הרגיש כמו סיכון לא מחושב. זה הרגיש כמו קטע מסרט במשחק מחשב ביחד. זה הרגיש כמו הר הגלידה. אסור לך גלידה. יצא לנו פה אובך די מגעיל וקצת רוח, שזה מושלם לנו, זה בדיוק מה שהיינו צריכים. בדיוק מה שצריך. יש גם ממרוח מלמטה כי זה חוזר נראה שיש לנו מכשול רציני. אני די בטוח שזה מחייב מים. זה הולך איזה קילומטר לשם, מה להפתור? כן, זה נראה שזה עולה גבוה. והמעבר פה הוא די גדול. אם צריך להקיף, זה הקפה מאוד גדולה. זה נראה סבבה. זה נראה, אין קפיצה ארוכה, אבל זה בוץ מאוד תובעני. יכול להיות שזה בוץ תובעני כזה. בוא נזרוק רגע אבן. יס. אוקיי. הופה. יאללה, עבור. חזק באמת. בסדר. וואו.
זה כזה שאתה דורך עליו ופשוט... אתה יכול להיבלע פנימה. נעלם. גם פה זה מפחיד. נהייתי אפאתי לבולענים האלה. סתם בלוף. ברגע שאתה מנסה לדחוף אותם ולא קורה כלום, אתה מבין שזה בסדר. I win. החלק הזה נראה כמו מאדים. זה מים שחורים יוצאים. כל הפטריות האלה. זה לא כאן. יש מצב שאלה הערובות הכי מרשימות שראינו כל המסע. בתוך המים אפשר לראות את הערובות הבאות שהולכות להיחשף. כנראה שזה יקרה יותר מהר ממה שיקח לי לערוך את הסרטון הזה. לדעתי המקום הזה כבר קצת יותר מדי מוכר, ובאמת כבר יש פה זבל של חרות, אז אני חושב שעדיף לשמור על המקום הזה רחוק מהמיינסטרים, כדי להימנע מהארץ שלו. אבל אני בטוח שאתם לא תהיו חרות, ואם תחליטו להגיע לפה, אז המיקום הזה הוא בשפך של נחל תמרים. נמאס לי, בא לי להגיע כבר, כואבות כבר הרגליים, אנחנו הולכים המון. זה מאוד יפה, כן? לא מקטין מהיופי, אבל הלכתי המון וכואבות לי הרגליים. מה אתה עושה בטיפשותך? לא אומר, עושה. כל הטיול התלבטנו אם לעשות את זה או לא. חשבנו שזה יהיה תובעני. זה יפה. זה נעים אפילו. בוץ. יש חוות שהן פתאום בוץ. אנחנו הולכים והולכים והולכים. מאוד עייפים. אנחנו מגיעים עכשיו לשפך של אחד הנחלים פה ליד אובנת, אבל נראה לי שנשארו לנו קילומטרים בודדים עד להטמנה ולקמפ הבא שלנו. אבל זה יום קצר, אבל הוא לא מרגיש יום קצר. הוא היה קשה. הוא עדיין קשה. קשה. יש פה המון זבל. וואו. שופכים פה ביוב. מסריח פה, ביוב. יש פה ריח מסריח ממש ומגיע מזה. בהתחלה משם זה היה מריח לי קצת כמו עוף. אמרתי כזה, עוף, ואז זה קרם כזה מסריח. I wanna go home. Why don't you let me go? This is the worst trip since I have been born. I stopped the John B. sail. See how the mainsail set, how the mainsail set. Call for the captain ashore. Let me go home. Let me go home. Let me go home. I wanna go home. I wanna go home. Why don't you let me go home? Well, I feel so break up. I wanna go home. I want to go home. אפשר ממש לראות כל שנה שיטפון, ואז זה החורף הקודם, זה החורף אחריו, לפניו. זה הכי מוגזם שראינו. דם. Cat's blood. למה? הקילומטר האחרון הוא תמיד הכי קשה. אני עייף ורעב. נו, נראה מה שלום ההטמנה שלנו. ייי! Food! We've got food! We've got food now! שמנו בכל הטמנה ארוחת ערב של היום שאנחנו מגיעים, ארוחת בוקר של למחרת וארוחת צהריים של למחרת. שמנו לארוחת ערב משהו חם,
שקל לבשל. אתמול זה היה בורגול, היום זה קוסקוס. ארוחת בוקר הבאנו כזה גרנולה, וארוחת צהריים כזה אגוזים ודברים טעימים. אגוזים וחטיפי אנרגיה, ו20 ליטר מים. ופחדנו שהקינדר הוא היחיד שלא סגור באריזה הרמטית. חשבנו שהוא ימס ויעשה ריח לחזירים פה, אבל הוא לא. גם נייר טואלט ושבנו. פור פופ. פור פופ. ואנחנו סוחבים איתנו ברז. נכון, ברז חשוב. לא יכולנו בלעדיו. הגענו מוקדם היום. נחמד. נחמד, אבל עכשיו יש מלא זמן להעביר עם יתושים וזבובים. תקרא ספר, שב על האבנים שלך. זה מה שאני עושה, שעמם לי. קרוספיט. עשינו מרק בינתיים. חכה. נטע, מגיעים מאוחר, מתבאס, כי אין זמן. מגיעים מוקדם, מתבאס. אתמול הגענו טוב. בפרק הבא והאחרון של המסע, אנחנו עוברים את שמורת עינות שוקים. שם מחכים לנו לפחות 10 נחלים שצריך לחצות, בוץ תובעני שמחייב כניסה, וכבישי מלח חדים שמסתתרים בפנים. להתראות! לא, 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 לא! זה מלח.